יש ברשותכם נכס להשכרה או למכירה? בבעלותכם מרכזים מסחריים או בניין משרדים? העיסוק והטיפול בנכסים גוזל מכם זמן, משאבים והפך למייגע? תראו, לשווק ולנהל נכסים להשכרה או מכירה זאת עבודה קשה. זה דורש השקעה של זמן, כסף, ידע והיכרות מעמיקה עם תחומים רבים. זמן שהיינו רוצים להשקיע במשפחה, בעסק, קצת חיי חברה, אולי אפילו תחביב? אז אם הטיפול בנכס נהיה תובעני מדי, מזל שאתם כאן. בקיסר פיתחנו פתרון אידיאלי ומהפכני. אתם תמשיכו בשגרת יומכם הרגילה, קריירה, עבודה, משפחה, חברים, תחביבים, חול ועוד, ואנחנו נטפל במקצועיות בנכסים שלכם כאילו הם שלנו. והכל ללא שום תשלום מצדכם. נעים מאוד, אני שי חכים, אחד ממנהלי האזור בחברת קיסר ניהול נכסים, אשר יסבכו לנהל עבורך את הנכס במקצועיות, אדיבות ואמינות. חברת קיסר מתמחה בשיווק וניהול כל סוגי הנכסים והפרויקטים. אנחנו פועלים כ-11 שנים ומנהלים בהצלחה מעל 300 נכסים ופרויקטים בפריסה ארצית. אני גאה להיות בחברה שזה עתה זכתה בסקר שביעות רצון בקרב לקוחותיה בציון של 9.67. אז במקום שאתם תבזבזו את זמנכם וכספכם בניהול הפרויקט או בהכנת הנכס שלכם להשכרה או למכירה, תשפצו, תנקו, תפרסמו, תתלו שלטים, תראטו את הנכס, תענו למבול של טלפונים, תעמדו בפקקים, תחפשו חנייה, תציגו את הנכס פעם אחר פעם, תשלמו עבור הסכם אצל עורך דין או אולי למתווך, תקראו את המונים, תעבירו את החשבונות על שם הדיירים ברשויות, תוטרדו בתקלות 24/7, תייצגו את עצמכם בתביעות נגד דיירים בעייתיים, תנהלו משא ומתן מול בעלי מקצוע והרשימה עוד ארוכה. אנחנו בקיסר נעשה זאת עבורכם במקצועיות וללא שום עלויות מצדכם. אני ממליץ לכם להתרשם ממגוון השירותים שקיסר פיתחה. כל שירות שתבחרו באתר, קיסר מתחייבת לבצע בצורה מושלמת. צלצלו עד היום, נסו אותנו והעבירו את כאב הראש אלינו. עם ניהול של קיסר, אתם יכולים לישון בשקט.